שמי אברהם בר אונר. רבי אברהם בר אונר? כן. ואתה אומן? אני גם אומן, כן. יש לך גלריה של האומנות. כן. מתי התחלת בזה? שנה שישית. פה בצפת? לא, בגלריה, באומנות. ומתי הגעת לצפת? בשנות ה-80. ומ-80 החלטת לפני 6 שנים לפתוח גלריה. כן. עם האומנות שלך. יפה. ומה היה הרעיון? היית אומן לכל החיים? לא. הגעתי לצפת כאן בשנות ה-80, למדתי 3 שנים בכולל, בצמח צדק. ואחרי זה הייתי במשך 25 שנה מזכיר אישי של הרב אריה לב קפלן, שהוא היה השליח הראשי לצפת, שהוא הקים פה את כל קהילת חב"ד בצפת. וואו, אז אתה יודע את כל העניינים של העיר הזאת. כן, כן. מה שאני רוצה להגיד לך, כשאני הגעתי כאן בשנות ה-80, צפת לא היית רואה יהודי עם זקן. באמת, הכל פה היה שומם, הבית כנסת הכל היה סגור. כמעט ולא היו פה יהודים שומרי תורה ומצוות. היה מאוד מאוד ממש כמו מדבר. באמת, ממש כמו מדבר. היום, כשאנחנו מסתכלים על זה, זה, איך אומרים, חרדים, יש פה כבר בצפת למעלה מ-50%. אני לא מדבר על דתיים, שזה כבר, אתה מבין, אם דתיים זה כבר מגיע אולי להערכתי ל-80%. ברוך השם, זה שינוי מקצה לקצה, ואני חושב שזה הרבה בזכות הרבי מלובביץ', השלוחים שלו. והשלוחים שלו במיוחד שהוא שלח פה את הרב אריה לב קפלן. הרב, הוא הגיע כאן בשנת 73. זה הגנרל שלו. כן. הוא הפך פה, הוא הפך את העיר. בעקבות זה גם, בעקבות השליחות שלו, אז שהוא בנה כאן את קהילת חב"ד, אז בנו גם ברסלב, מאור חיים, הגיע צאנז. העיר גם תמיד התפתחה לכיוון הדתיות יותר. והיום ברוך השם, צפת מבחינה דתית, צפת כבר נקרא עיר חרדית אני חושב. ואפשר לקרוא לה עיר חרדית, לא עיר של אומנות. פעם בשנות ה-70 היו קוראים לזה פה עיר אומנות. היום היא כבר נקראת, אני חושב, עיר הקודש, עיר חרדית. עכשיו אתה דתי ואתה גם אומן, איך אתה מערבב את זה? איך אתה מערבב את האומנות והדת שלך ביחד? תראה, האומנות שלי זה ציור. אני ציירתי ציורים, אבל אני הפסקתי עם זה. היום האומנות שלי היא קצת שונה. האומנות, פה בגלריה, אתה רואה פה אולי ציורים ותכשיטים, אבל האומנות זה פה היא בצורה אחרת יותר. מה שנקרא, איך לתפוס יהודי ולדבר איתו על יהדות, על מצוות, על קבלה, על מצוות הנחת תפילין. זה גם, אתה מבין, האומנות של הציור שלי, הפכתי אותה קצת לאומנות יותר מה שחשובה לי היום. מבצעים. עניינים של מבצעים, כן. יש משהו שאתה רוצה להגיד לקהל שלנו שמסתכלים על הוידאו הזה בצפת.org? כמה מילים אחרונים שאתה רוצה להזמין אותם אולי? איך הם משיגים אותך אם הם רוצים לקנות את האומנות שלך? יש לך אימייל? יש לי אימייל. מה האימייל שלך? אני אראה לך את הכרטיס. תן לי, לא, תגיד לי, אני אכתוב את זה שם בארטיקל, בכותרת. אז אני אראה לך, יש לך פתח. יש אונר. baroner@walla.com. כן. יש פה גם פייסבוק, יש גם סקייפ, ויש גם טלפון, ויכולים להיות איתי בקשר בכל עניין של חסידות, של קבלה, בכל השפות. למה?
הודות היום לאינטרנט, בן אדם יכול לשלוח לי בשפה שאני לא מבין, דוגמה למשל בשפה רוסית. וזה מתרגם לך. ואני מתרגם את זה לעברית, ואני כותב את זה בעברית, ועונה לו ברוסית. באיזה... כן. ויש לי פה הרבה מאוד אנשים. איזה שירות אתה נותן להם? אני נותן להם שירות של, הכוונה שירות של בית חב"ד, שירות של יהדות בכל נושא ובכל עניין, גם בעניין של ארץ ישראל. אם רוצים לעלות לארץ, אז אני נותן להם, לתת להם עזרה והכוונה. יכולים לשאול אותי בכל התחומים, גם בביזנס אפילו. תודה רבה אברהם, תודה רבה.